יש פה גרושה באמת? אני אגיד לכם, אני כואב לי על גרושות. מי גרושה? אני. איך השם? רק היא. לא, זה לא גאווה. זה לא כיף לה. זה שהיא משכנת את עצמה, זה לא אומר שכיף לה. תכף אני אעביר הכל, אל תתאגיד. איך השם? שיר. שיר. שיר, מה את עושה בח... איך? שיר. כאילו, יש תחושה שכאילו... צד הזה בלי מוח. אז זה הולך ומשתפר. שלך בהצלחה איתו, אני רואה שלא פשוט איתו. אני מכיר אותו 5 דקות, כבר לא התחברתי אליו. שיר!